חברי הוועדה. מר בנימין בביוף נבחר בקדנציה האחרונה לחבר מועצת העיר תל אביב מטעם סיעת ש"ס כנציג העדה הבוכרית. בני הקהילה בתל אביב מהווים את ריכוז הבוכרים הגדול ביותר בעיר אחת מתוך כל הערים שבעולם. בקשותיהם וצורכיהם מרובים וכולם מופנים לכתובת אחת. מר בנימין בביוף, או כפי שהם מכנים אותו, בני. בני נמצא בכל מקום, בכל פינה ובכל מצב. בני בביוף נמצא שם כדי לסייע. במרוצת השנה האחרונה רתם בני אישית לפעילות הברוכה גם את ראש העיר מר רון חולדאי. ראש העיר בצד צמרת העירייה מעריכים את פועלו של בביוף, המהווה גשר איתן ואמיתי בין הקהילה בשטח לבין העירייה וראשיה. כשבביוף תופס אותך פה, אתה לא יכול להגיד לו. אז אני חושב שהבחירה בבביוף תהיה ראויה ונכונה. תודה רבה למר בנימין בביוף וגם למעניקי הפרס.